שלום, ברוכים הבאים לסרטון הדרכה איך לקודד שלט כסוף של יס לטלוויזיה, בכדי שהשלט של היס ידע לשלוט על הטלוויזיה, להדליק, לכבות אותה, להגביר, להנמיך את הצליל. דבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים להשיג קוד שבעצם ידע להגיד לשלט איך לעבוד על הטלוויזיה הספציפית הזאת. כל חברה, כל יצרן של טלוויזיה יש לו את הקוד שלו, מדי פעם ליצרן מסוים יש קודים שונים לכל דגם ודגם של טלוויזיה. בכדי להשיג את הקוד הזה ניתן או לחפש את הקוד דרך האתר של היצרן. לדוגמה, עם טלוויזיה של סוני, אז אנחנו נרצה להיכנס לאתר של סוני ולחפש שם את הקוד, קוד לשלט אוניברסלי שמתאים לדגם טלוויזיה שברשותנו. אפשרות נוספת היא להיכנס לאתר של יס, ואפשרות נוספת שלדעתי הכי נוחה היא בעצם להיכנס בממיר של יס, בכל ממיר, לא משנה איזה סוג ממיר, לערוץ 230, זה ערוץ אינטראקטיבי. בערוץ הזה ניתן לנווט עם החצים ימין לשמאל, אנחנו נחפש קידוד שעת חכם, לאחר מכן ניגש לרשימת קודים. הרשימת קודים מחולקת דבר ראשון על ידי האות הראשונה של יצרן הטלוויזיה, כך שאם אנחנו מדברים על סוני, דבר ראשון שאנחנו נחפש זה את האות S. ברגע שנחפש, נמצא את האות S, אנחנו נלחץ על S, ניכנס לתוך הרשימה של כל היצרנים שמתחילים ב-S, ועל ידי דפדוף למעלה למטה אנחנו נמצא סוני, נלחץ על S, נקבל רשימה של קודים בהתאם לסוג שלט, כסוף, שחור, פעם היה שלט עם מקשים ירוקים. אנחנו מן הסתם במקרה של השלט הכסוף נחפש קוד שמתאים לשלט כסוף. אנחנו נדמה רגע מצב של קידוד שלט לטלוויזיה מסוג טושיבה. הקוד של טושיבה הוא 0508. זה הקוד של טושיבה, הקוד הסטנדרטי של טושיבה. דבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות אחרי שהשגנו את הקוד זה להכניס את השלט למצב של קבלת קוד, למצב שבעצם אנחנו יכולים להכניס את הקוד. את זה אנחנו עושים בצורה מאוד פשוטה על ידי לחיצה על TV. אנחנו לוחצים ולא עוזבים את ה-TV. ברגע שאנחנו נלחץ, המנורה תעבב פעם אחת ואז פעמיים. תסתכלו. פעם אחת, פעמיים. ברגע שהמנורה יבבה פעמיים, אני לא עוזב את הכפתור הזה של ה-TV, אני ממשיך ללחוץ עליו. תוך כדי שאני לוחץ עליו, אני צריך להקיש את הקוד שהשגתי. במקרה הזה שאנחנו אמרנו טושיבה 0508. אז תוך כדי שאני לוחץ על TV, 0508. אני לא יודע אם רואים במצלמה, אני חושב שלא, אבל המנורה כאן צריכה להבב פעמיים. ברגע שסיימנו להקיש את הקוד שמכיל 4 ספרות, המנורה הזאת צריכה להבב פעמיים. ההבוב פעמיים זה אומר שהקוד שהקשנו הוא קוד תקין, והשלט מכיר אותו, והוא בעצם קיבל אותו, וכרגע השלט מקודד בהתאם לקוד שהקשנו. ברגע שהמנורה יבבה פעמיים, אנחנו יכולים לעזוב את הכפתור של ה-TV. ואנחנו יכולים בעצם לבדוק האם השלט באמת מקודד לטלוויזיה. איך אנחנו בודקים את זה? בצורה מאוד פשוטה, על ידי הפעולות שבעצם אנחנו רוצים שהטלוויזיה תעשה, שהשלט יעשה. קודם כל אנחנו נלחץ על TV, כי בעצם הלחיצה על TV היא מעבירה את השלט לשליטה על טלוויזיה, ואז אנחנו ננסה ללחוץ על הכפתור השחור הזה. הכפתור השחור זה כפתור כיבוי. בשילוב של TV ושחור בעצם הפקודה תישלח לטלוויזיה, ואם אנחנו לוחצים על הכפתור הזה, הטלוויזיה אמורה להיקבות. במידה והיא נכבעה והכל בסדר, אנחנו יכולים ללחוץ עוד הפעם. זה אמור להדליק אותה. יש פה את הווליום, להגביר, להנמיך, ואת הכפתור של המיוט, ההשתק. במידה וכל הכפתורים האלה עושים את מה שאנחנו רוצים, הכל בסדר, סיימנו את התהליך. במידה ולא, אנחנו ננסה את הקוד הבא. בסופו של דבר מוצעת רשימה של כ4-5 קודים. ישנם טלוויזיות שלא יהיה ניתן לקודד אותם בשום דרך סטנדרטית, כך שאם אתם ניסיתם את כל הקודים וללא הצלחה ויש לכם את השלט הכסוף, אז לצערי לא ניתן לעשות מעבר לזה שום דבר. במידה וזה כן הצליח, אפשר באמת להשתמש בשלט. מה שחשוב זה בעצם ברגע שאנחנו מדליקים זה ללחוץ על הכפתור של ה-TV, הכפתור של השחור. מדי פעם, הכפתור השחור בעצם ההדלקה שלו תהיה על ידי לחיצה של פעמיים. יש טלוויזיות שמקבלות את הקוד על ידי TV, שחור ונגמר, ויש כאלה שירצו לקבל TV ואז שחור פעמיים.
עלינו לזכור שבעצם השלט הזה הוא שלט אוניברסלי, זה לא השלט המקורי של הטלוויזיה, לכן הפעולות שהטלוויזיה מקבלת מתוך השלט האוניברסלי עלולות להיות קצת שונות ממה שהיא מקבלת מהשלט המקורי שלה. ובחלק מהמקרים, לאחר שאנחנו נדליק את הטלוויזיה תדלק על מצב, מה שנקרא מצב ערף, המצב של סריקת טלוויזיה. אנחנו בעצם נראה תמונה במקום תמונה נראה שלג על המסך. שוב, זה מדובר בעצם על התקשורת בין השלט לטלוויזיה, איך הטלוויזיה מקבלת את הקוד. במצב כזה אנחנו פשוט לוחצים על הכפתור של ה-AV, בוחרים את הכניסה שאליה מחובר הממיר, ונסיים בכפתור של ה-Yes כדי שנוכל לשלוט לתחנות. בהצלחה.